שבחת. 44 גול. Yeah.
חמש גול. שלוש גול. גול. Thank you.
לך דיבור. חמש, שחמצה. ארבע עשרה, חמצה. חמש גול. שבע גול. עשרים ושבע גול. Thank you.
13 גול, 11-5, רמת שרון. יש גול. שבע, שתי דקות. של 44.
של האיבוד. שבע גול. עשר עיבוד, עשר
10 רמת שרון צהוב. שוער מספר אחת בשער של רמת גן. שבע הכתעה. שגול. תוצאה 16-9. גול. אוי.
5 צהוב, רמת שרון. עשר גול. תוצאת מחצית.